היום אנחנו נפתח את הקופסה, נעשה סקירה לטלפון של חברת שיומי, ה-12T Pro, אבל כמו שאתם רואים, זה לא הקופסה הרגילה של הטלפון, זה בעצם גרסה מיוחדת של הטלפון הזה, בעיצוב של דניאל הרשם, מעצב ניו יורקי מאוד מפורסם. למעשה נוצרו רק 2,000 יחידות מהטלפון הזה, וכבר אי אפשר להשיג אותו, והערך שלו אמור לעלות בעתיד, אבל אנחנו היום נעשה סקירה רגילה גם לטלפון הזה, וגם נתרשם ממה ההבדל ואיך זה בעצם הטלפון נראה, כי הוא מאוד מאוד מיוחד. אז יאללה, בואו נתחיל. אז את הטלפון של חברת שיומי, דגם 12T Pro, גרסת דניאל הרשם, גרסת המעצבים בעצם, הגרסה המיוחדת, קניתי מעלי אקספרס, הוא עלה לי 2,150 שקלים והגיע לי תוך 3 שבועות. אז בואו נפתח את הקופסה המיוחדת הזאת ונראה מה קיבלנו, וגם אחרי זה נעבור בקצרה למפרט של הטלפון. אז כמו שאתם רואים, הקופסה פה פשוט מדהימה, תראו זה יופי, זה ממש נראה כמו קליעים של כדור, ומסביב יש לנו פה עוד, זה בעצם הלוגו של המעצב, ויש לנו פה בעצם את הרשם סטודיו שזה הוא. ותראו זה יפה, זה ממש ממש אהבתי, זה קופסה מאוד מיוחדת ויפה שנראה לי גם היא תוסיף לשווי של הטלפון בעתיד. אז בואו נפתח את הבעדינות. אוקיי, יפה, אז כמו שאומרים הקופסה נפתחת ככה, יש לה שתי צדדים ובתוכה יש את הקופסה המרכזית של הטלפון שגם היא שונה מהקופסה הרגילה, היא בצבע זהב עם הלוגו והשם שלו דניאל הרשם אדישן. יפה, ממש אהבתי, אז בואו נשים בצד את הקופסה הגדולה ונפתח את הקופסה הרגילה של הטלפון בפנים. האם אתם מוכנים לזה? אז יאללה, בואו נפתח. וואו! בואו נראה מה יש לנו פה, זה נראה דווקא עבה, אז כנראה שיש לנו פה כמה דברים. בואו נראה מה יש בנתיק הזה, אז יש לנו את החולה צים שגם הוא בצבע זהב, גם הוא שונה במיוחד. יש לנו קייס, הקייס די סטנדרטי, שקוף, רגיל. ופה יש לנו כל מיני הוראות, 12T Pro, כל מיני דברים בכל מיני שפות, לא כזה מעניין. אז בואו, את זה נחזיר לקופסה. בואו נוציא את הטלפון, אני לא רוצה לראות אותו, נשים אותו רגע בצד. אני רוצה להראות לכם מה יש עוד בקופסה, כי יש פה עוד דברים מאוד מעניינים. אז יש לנו את המתן, המתן הוא 120 ואט, מתן מהיר בטירוף, אבל גם המתן מיוחד, כמו שאתם רואים, הוא בצבע ירוק, ויש לנו פה דיזיין בנשיומי 120 ואט, ויש לנו פה את הלוגו של המעצב, ואפילו הכבל, אני אציב ואראה לכם אותו, הכבל גם בצבע ירוק, יש לנו פה כתום בפנים. בקיצור, הכל פה מיוחד, יש לנו טייפ C וטייפ A. הזכר שהטלפון הזה כולו מיוחד, לא רק הטלפון עצמו, גם הקופסה, גם המתן והכל בעצם, וזה הטלפון שלנו. עכשיו אני רוצה שהרושם הראשוני יהיה שלנו ביחד, כי עדיין לא ראיתי אותו במציאות, ראיתי בסרטונים ותמונות, אבל לא במציאות. אז בואו נפתח ונראה אותו בפעם הראשונה. וואו. זה הטלפון הכי יפה שראיתי אי פעם, ואני לא אומר את זה סתם. קשה לי לראות אם רואים את זה במצלמה, כי נראה לי במצלמה לא רואים את זה, זה ממש כמו תלת ממד, זה מרגיש כאילו זה בולט, אבל זה לא בולט, אבל וואו, הוא ממש ממש יפה. טוב, את האמת, הטלפון הכי יפה שראיתי, אפילו יש לו גם מגן מסך כבר מולבש עליו. בואו ננסה להליק אותו, נראה אם יש לו סוללה. את האמת הוא יושב אצלי פה הרבה בארון, אבל הנה הוא נדלק, יש לו סוללה פה, לצערי לא יצא לי לפתוח אותו, אין לי מושג למה, אני יכול להמציא תירוצים, אבל לא יצא לי, אז עכשיו סוף סוף פתחתי אותו, וכמו שאומרים הוא נדלק לנו, אז יש לנו קצת סוללה, יפה, MIUI 13, בואו נראה את העברית שלנו, הנה ישר יש לנו עברית, ישראל, מגדיר אזור, טוב, אז אחרי זה אני אגדיר את זה, אבל אני רוצה לעבור איתכם עוד קצת על הטלפון, זה הצד שמאל שלו שהוא חלק לגמרי. צד ימין יש לנו פה את הכפתור הדלקה ואת כפתורי הווליום, ולמטה יש לנו את השקע טעינה טייפ C, את מגירת הסים ורמקול ומיקרופון, ולמעלה יש לנו עוד רמקול, יש לנו גם את האינפרה אדום ויש לנו עוד מיקרופון, ופה יש לנו את הסאונדבן איירבנד קרדן, שזה גם חברה פשוט מעולה של רמקולים של אודיו בכלל, אבל תראו את ה... וואו, הוא פשוט מדהים. אני מסתכל במצלמה גם, ולא נראה לי שרואים שזה ממש תלת ממד, זה כאילו זז כזה, והקליעים נראים כאילו בולטים, וזה ממש יפה, הוא מחזיר כזה אור וממש בוהה כזה. אין, זה הטלפון הכי יפה שראיתי, אין ספק. טוב, אז אחרי שראינו קצת את הטלפון המהמם הזה, בואו נעבור גם על המפרט שלו, נעבור עליו בקצרה, כי המפרט שלו הוא אותו דבר כמו של 12T Pro הרגיל. נתחיל מהמסך שלנו, יש לנו מסך בגודל של 6.67 אינץ, מסך אמולד ברזולוציה של 2712 על 1220 פיקסלים. יש לנו גם קצב רנון מסך של 120 הרץ ובהירות מסך של עד 900 ניץ, יש לנו גם Dolby Vision ו-HDR 10 פלוס, והטלפון גם מוגן על ידי קורנינג גורילה גלס 5 וגם מוגן בתקן של IP53 שזה הגנה מפני מים, אבק וגשם. מבחינת מעבד אנחנו מקבלים פה את הסנאפדרגון 8 פלוס ג'ן 1, הדור הראשון שלו, וזיכרון של 12 ג'יגה ונפח אחסון של 256 ג'יגה ללא אפשרות להרחבה, אין פה מקום לכרטיס זיכרון. מערכת הפעלה של אנדרואיד 12 עם הסקין של שיומי, ה-MIUI 13 שראינו אותו כבר בהפעלה,
יש לנו גם רמקולים סטריאופונים של הרמן גרדן כמו שאמרנו, וסוללה של 5000 מיליאמפר שתומכת בטעינה מהירה של 120 וואט, שכן, זה באמת טעינה מהירה אמיתית, 120 וואט זה פשוט מדהים, אז קרה שיהיה כיף לטעין אותו, הוא יטען ממש מהר. לצערי הרב אין לנו טעינה אלחוטית, זה מה שחסר לי פה, אבל יכול להיות שגם בגלל העיצוב לא יכלו לעשות את זה, אבל בכל מקרה גם בדגם הרגיל אין טעינה אלחוטית. ונעבור למערך המצלמות שלנו, יש לנו מצלמת סלפי של 20 מגה פיקסל ומערך של 3 מצלמות אחוריות שהראשית היא של 200 מגה פיקסל, כן שמעתם נכון, כמו המצלמה של האולטרה של סמסונג, אותו מצלמה 200 מגה פיקסל, יהיה מעניין לשוות ביניהם לראות מה יותר טוב. זה הטלפון הראשון את האמת שיצא עם חיישן כזה גדול, האולטרה יצא אחריו, המצלמה השנייה היא של 8 מגה פיקסל עם מצלמת הזווית הרחבה שלנו, והמצלמה השלישית היא של 2 מגה פיקסל עם מצלמת המקרו שלנו, שאני אישית פחות אוהב אותה כי זה מיותר, מצלמה של 2 מגה פיקסל זה בדרך כלל איכות לא משהו. חוץ מזה יש לנו גם בלוטוס 5.2, יש לנו NFC, יש לנו חיישן אינפרה אדום, חיישן צביעת אצבע במסך וזיהוי פנים. אז כך שהטלפון הזה חוץ משזה שהוא יהיה מאוד יפה, הוא גם אמור להיות טוב לפחות על הנייר, אבל האם הוא יהיה טוב באמת או יהיה רק יפה? כל התשובות בסקירה הבאה. אז אחרי שימוש של חודש וחצי בטלפון של שיומי ה-12T Pro, זה מה שאני חושב עליו, נתחיל מהמערב העיצוב שלו. יש לי את הגרסה המיוחדת הזאת בעיצוב של המעצב של דניאל ארשם. כמובן שזה לא הגרסה הרגילה, זה הגרסה המוגבלת, והיא פשוט מדהימה, זה אחד הטלפונים הכי יפים שראיתי, ולפי מה שבדקתי אין יותר להשיג אותה, כי נוצרו רק 2,000 יחידות וזה כבר מזמן אזל מהמלאי. ואני באמת מקווה שהערך של זה יעלה, שזה באמת יהפוך ליצירת אומנות. ואני בכל מקרה מתכנן לשמור על הטלפון הזה וגם לבדוק באמת מה קורה עם זה, וכמובן שאני אעדכן אתכם. עכשיו מבחינת מסך, יש לנו פה מסך של 6.67 אינץ', מסך אמולד ברזולוציה של 1220 על 2712 פיקסלים, וקצב רענון מסך של 120 הרץ, ובהירות מסך של עד 900 ניץ. המסך פה ממש יפה ואיכותי, הצבעים חדים ועזים, וכיף לצפות בו בסרטונים וגם בתמונות. ממש נהניתי מהמסך הזה, ממש אהבתי אותו. יש לנו גם זיכרון של 12 ג'יגה ונפח רשון של 256 ג'יגה, זה בגרסה הזאת. בגרסה הרגילה יש גם פחות, מרגישים את זה, והטלפון מאוד עוצמתי ומהיר, ועמוד בכל משימה שתיתנו לו. יצא לי לפתוח מלא אפליקציות במקביל וגם לערוך איתו והוא התמודד עם זה בקלות, ויצא לי לשחק איתו בהרבה משחקים, כולל משחקים כבדים כמו Mortal Kombat ואספול 9 ועוד משחקים, וחוות משחק פה הייתה פשוט מעולה ומאוד נהניתי לשחק איתו. ועוד משהו שממש אהבתי בטלפון הזה זה את הרמקולים שלו. יש לנו פה רמקולים סטריאופונים שנשמעים פשוט מעולה, הסאונד פה הוא מאוד חזק ומאוזן. הכנתי לכם גם הדגמה של הרמקולים, אז בואו נעבור אליה. מבחינת אבטחה, הטלפון מוגן על ידי גורילה גס 5 וגם מוגן בתקן של IP53 שזה הגנה מפני אבק וגשם, אבל לא מוגן ממים. הזיהוי פנים והחיישן טביעת אצבע עובדים מעולה בטלפון הזה, ולא קרה לי שניסיתי להיכנס לטלפון ולא הצלחתי, להפך זה קרה וזה נכנס ממש ממש מהר. ונעבור לסוללה שלנו. יש לנו פה סוללה של 5000 מיליאמפר שהחזיקה לי כ6.5 שעות מסך, שזה פשוט יפה. זה מחזיק יום עבודה שלם, שזה מעולה, ויש לנו גם טעינה ממש מהירה, טעינה של 120 וואט. כן, שמעתם נכון, 120 וואט. הטעינה לוקחת כ32 דקות מ-0 ל-100%, בדקתי את זה כמובן, וזה פשוט כיף לקבל כזאת טעינה מהירה, אין ספק שזה יתרון מאוד גדול של הטלפון הזה. ונעבור למצלמות של הטלפון. יש לנו מצלמת סלפי של 20 מגה פיקסל ומערך של 3 מצלמות אחוריות שהראשית היא של 200 מגה פיקסל, והמצלמה השנייה היא מצלמת הזווית הרחבה שלנו והיא של 8 מגה פיקסל, והמצלמה השלישית היא מצלמה של 2 מגה פיקסל עם מצלמת המקרו שלנו, שכמו שתמיד אומר במצלמות האלה זה מצלמה די ליופי כי היא לא ממש איכותית, אבל בכללי המצלמות פה פשוט מעולות. אני ממש אהבתי את הצילום, התמונות יוצאות ממש יפה, יש לנו צבעים חדים ועזים וחיים, ויש לנו גם הרבה עומק וחדות לתמונה, וגם הצילום דיוקן פה פשוט מעולה, וגם צילום בתאורה נמוכה או בלילה יוצא פה ממש טוב. צילום הזום הוא קצת פחות איכותי, וצילום הסלפי פה ממש טוב ויוצא חד ואיכותי, ממש קרוב למציאות זה יוצא. הדבר שפחות אהבתי זה צילום הוידאו, יש הרבה רעש והוידאו יוצא פחות חד, ולמרות שיש לנו עיצוב אופטי, הוידאו יוצא רועש ולא הכי איכותי וגם לא הכי יציב. יצא לי לצלם עם הטלפון הזה הרבה תמונות וסרטונים, וברוב המקרים נהניתי מהתוצאות שהטלפון הזה מוציא, שהמצלמות מוציאות.
בעיקר נהניתי מהתוצאות של התמונות בתאורה טובה, וגם של המצב דיוקן וגם המצב לילה, בצילום וידאו וצילום זום קצת פחות, זה קצת פחות איכותי פה. Where is the line between dreaming and feeling blue? It's 4 o'clock in the evening. I haven't left my room. But the truth is, if I'm honest, I feel stuck here in the middle. Am I one of those crazy people? לסיכום, הטלפון של שיומי ה-12T Pro הוא טלפון טוב, ממש אהבתי את המצלמות שלו בצילום תמונות בתאורה טובה, אהבתי גם את הסוללה המעולה שלו והכי אהבתי את הטעינה המהירה שלו, זה פשוט תענוג, וגם הרמקולים שלו מאוד טובים, מה שפחות אהבתי זה צילום הוידאו שלו וצילום הזום של המצלמות שלו, וכמובן המערכת הפעלה של שיומי שזה לפעמים קצת מעצבן, קצת מסורבל, לוקח זמן להתרגל, בעיקר אם לא ניסיתם את זה בזמן האחרון, אני לא היה לי שיומי כבר הרבה זמן, אז לקח לי זמן להתרגל למערכת הפעלה שלהם, אז תדעו את זה כי זה באמת לוקח לזה זמן, אבל אם אתם רגילים למערכת ההפעלה זה מאוד פשוט, כי המערכת ההפעלה הזאת גם היא טובה, יש בה הרבה אפשרויות, פשוט היא טיפה שונה אז לוקח זמן להתרגל. עכשיו את האמת, אני אישית לא הייתי קונה את הטלפון הזה עכשיו, כי גם הוא יצא כבר מזמן, גם המחיר שלו עדיין די יקר, וגם ממש בקרוב יצא הגרסה החדשה שלו, ה-13T Pro, וגם במחיר הזה לפי דעתי אפשר למצוא טלפון יותר טוב ממנו, אז זה מה שחשבתי על הטלפון של שיומי ה-12T Pro, אני אישית ממש אהבתי את הגרסה הזאת, בגלל זה קניתי אותה, כי כמו שאמרתי לכם, יצאו רק 2,000 יחידות כאלה וזה אמור לעלות הערך שלו במחיר, בעתיד כמובן, אז זה יהיה מעניין גם לבדוק את זה, האם הערך שלו באמת עלה, כי עכשיו אי אפשר להשיג אותו, אין אותו למכירה, לא באל-אקספרס ולא באי-ביי, אז זה יהיה מעניין לראות אם זה באמת יעלה המחיר, לפי מה שהם רשמו, תוך 20 שנה זה יהפוך ליצירת האומנות ויהיה יקר, אז כמובן שאני אשמור אותו ויבדוק את הערך שלו אם זה יעלה, וכמובן אני אתקן אתכם, אני אתקן את זה באינסטגרם כמובן, וזהו, זה מה שחשבתי על הטלפון הזה, תרשמו לי בתגובות מה דעתכם על הטלפון הזה, והאם אהבתם את הגרסה הזאת, האם היא יפה לפי דעתכם, ואני אראה אתכם בסרטון הבא. שיהיה לכם יום קסום ורק טוב. ביי!